רואה פה מקטע מתוך תרגיל, שהוא תרגיל מתוך סדרה. אפשר גם אותו לקטע לתת מקטעים. הכי חשוב לשמור על העקרונות. העקרון הראשון הוא נשימה גדולה ופתוחה. זאת אומרת, אני לוקח אוויר, אני לוחץ את כפות הרגליים מהרצפה, במיוחד החלק הקדמי, את האזור הזה, והלחץ הזה מיישר לי את כל הגוף, כאילו מעלה לי לגובה איזשהו בלון. וכשאני מוציא אוויר, אני נשאר נינוח אבל זקוף. כמו אות הלטינית A במנוחה. אני לוקח אוויר, זה מעלה לי ציר, למעלה, הוצאת אוויר, עורף ארוך, אגן נינוח, כתפיים חופשיות, שכמות, נחות כלפי מטה, וכל הרמת יד, מה שלא נעשה, תמיד נשמור לעקרונות של עורף ארוך, אגן נינוח, שכמות חופשיות, נשימה מחויכת ופתוחה. מגיעים את זה גם בישיבה וגם בעמידה לסירוגין, אבל אפשר לעשות את זה כמובן גם בישיבה וגם בעמידה. אני לוקח אוויר וגולש על הרגליים. דוחס מלמטה ומביא כדור דמיוני לטבור. לוקח אוויר, פותח את הכדור, מרים את הידיים כך שנוח להם להתרומם, פותח את בית החזה, דגש אגודלים בעצם המורה, ונח על הצד האחורי של הגב על אזור הכליות. לוקח אוויר וגולש על הצד האחורי של הרגליים עד לאן שאני יכול. עולה מהצד הפנימי, פותח קצת את החלציים, את אזור החלציים, ונח. פותח את הצלעות עם האגודלים, עם האזור הזה, אוקיי? באזור הצלע הצפה, אני מגדיל את הנשימה דרך הזרטות, מזכיר, נשימת כפות רגליים, בעדינות מעל הראש. חוזר לאזור המפרקי הירך, ודוחס אותם כלפי מעלה. הגעתי למטה, או במקרה אני יושב, אני לא חייב לשבת. אוקיי? אני משחרר את הידיים ומעריך את העורף, לוחס לרגליים. לוקח אוויר, מותח שני כדורים מאחור, ומרפא. זה המקטע, אני מלא אותו עכשיו כרצף. לוקחים, מוציאים אוויר, מעלים כדור לטבור, זאת ההתחלה, כאילו מושה משהו מתחתית הים אל הטבור. פותח בעדינות כדור גדול, שכמות רפויות, עורף ארוך, אצבע מורה ואגודל פתוחים, פותח ונשען על אזור הגב התחתון. לוקח אוויר, הולך על האזור האחורי של הרגליים, עד לאן שנוח. עולה מהצד הפנימי, לדחוף את האגודלים לאצבעות, לאזור החלציים, לפתוח, להוציא אוויר, פתיחה נוספת, פותח את השרפת. בצלע הצפה, כנפיים גדולות לצדדים, הוצאת אוויר ארוכה, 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 וכאילו אני משחרר את העודפים. כאילו הכל משתחרר ממני. בין אם זה בישיבה, אוקיי? ובין אם בעמידה. לוחץ את הרגליים לרצפה, מרחיק את העורף מהשכמות, לוחץ שני כדורים מאחור, נשקל כמובן קצת לקיחת אוויר לפנים, העם המובילה, והרפייה. מדגים את המקטע הזה. ירדתי מאחור, עליתי, פתחתי את החלציים, נחתי עם האגודלים, פתחתי את השרפת לצלע הצפה, לוחץ את הרגליים, מזכיר, לוחץ רגליים לפתוח ידיים, שימו לב לפתיחה, יורד ומוציא עודפים לכאורה. אפשר גם מי שאין עם המרפקים, לוחץ שני כדורים מאחור עם הרגליים, שימו לב בפתיחה, עורף ארוך, ו...